תורה בראשית, יצחק נושא את רבקה לאישה. יצחק נושא את רבקה לאישה משווה. יצחק רבקה לה בזני מגילה. תוי דריכון המבורק שבת, שודי תויון המבורק שבת. ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה. ויהווה וינחם יצחק אחרי אמו. מה זה אומר? ויצחק הביא את רבקה אל אוהל שרה אמו ונשא אותה לאישה ואהבתו לרבקה נחמה אותו אחרי מות אמו. נח לי יצחק רבקה לבזני מגילה, שירה נח לי מקנה. בעדן יצחק אז דסתי רבקה מגילה רבקה רג וסל מקנה מאורה בחיימי מודרי רחמתי שון. אם אני הולדו דרכי, בעדי בזני דרוורדני רבקה, חותי לי יצחק ג'ם משרת, שום כי בעדי מרגי מודרשון, יצחק בשיור פרשון הול בדסט. דיאוס נשחי מעלומי, כי יצחק דוסט מדורזן שע בן יהויד רבקה רע. סנש דיה מעלם. Okay, so the one was a shit.